מעכשיו גם בנייד. ניס ללכת בפוסט-אפ הזה על בוקר, פייד אווי. יאה, מה אחת פצועה, אחת אחת יש לכל קבוצה עד עכשיו מדאונטאון לונה פארק. הנה עוד ריבאונד ועוד אסיסט והפועל תל אביב. הדסון עבירה אין, מתפרצת בצד השני יש, ועוד דנק של מיסטר מקרי. איך יכול להיות שאין פה עבירה? 5 שניות לסוף ה-24, מקפיץ תאי שלו פעמיים ונחסם בפעם השלישית, והכדור נשאר תל אביבי. מקרי רץ קדימה, מנפורד מצד ימין, זה הולך למנפורד, אבל מקרי עכשיו מחפש את הדרך בתוך הצבע לשלשה מהפינה שנכנסת. יוצא לדרך הרבע השני עם אותה חמישייה שפתחה במשחק, וזה עובר מנפורד למקרי. אתה מבין מה מוזר? אדסון עושה הכל נכון, כדור חומק, הוא מגיע לברטימור ואונואקו אומר תן לי, אז הוא נותן לו. שלח את היד יפה מנפורד בהגנה, מרים עכשיו את השלשה. וואו, של אותן אמסלם על הספסל אצל גליל עליון. נועה, עד בעניין הזה? כן, הוא בסדר ויכול להמשיך, אבל הוא באמת לקח קשה מאוד אמסלם את ההחטאה האחרונה. כמו שראיתם, כולם ניגשו אליו, כולל המאמן ברק פלג, ניסו ככה לעודד. בהתחשב בזה שיש לך ביום שלישי את פוטוצנוס, וביום שישי את חולוניה. מקרי! עם המבט לספסל. ברטימור רץ, צ'קובן בראון. נימה לדולינסקי, שניים עליו. מקרי פנוי, מעדיף את ברטימור, שמעדיף את הסיידסטפ. זה נכנס. הבנתי. פוק סופר הצגה, אבל עזוב, הקבוצה לא שומרת, בעליל. כן, היא בדרך לחטוף 100, אולי 102. 102! של הצד האדום, גם היא הולכת החוצה. הנה נקודות ראשונות במשחק הזה. מנסה לנצל משהו בהתקפת המעבר, יופי לג'ונסון, יופי לג'ונס, אבל טוטוטו שם עורף ולוקח. ג'ונס תריז להם לעבירה שנייה, נזהר, ובצד השני מקרי קיבל כדור רע, אבל עדיין מגיע לטבעת מחליף ידיים. מקרי הגיע טוב למשחק הזה. לא יודע מה הסיפור עם קרי ג'ונסון, אבל דלטון אפקטיבי, נותן אורך. מקרי רוצה להחזיר בשלשה ומחזיר, אז דיברנו על היכולות של החבר'ה האלה. מסתובב על קריס ג'ונסון, הוא גדול ממנו, חזק ממנו ג'ונסון, אבל נאבק שם, נופל שם כולם על הפרקט. זה סוף שעון, מקרי צריך לזרוק, מגיע יפה לטבעת ומניח. בורודיון על שון דאוסן. תומר קינת רוצה שלשה שלישית הערב, לא ככה, מקרי מצליח להניח שם בתוך כל היער. בני עם זורק מהר, יש 2-for-1 להפועל תל אביב, ואנחנו חושבים בינתיים על הוואן. עם מקרי בתוך היער, עם הלוח. עידן עם 3 עבירות, מי בא לקבל בחולון? אף אחד. מקרי, יש לו זמן, גינת יש לו זמן לעשות נקודות, והוא עושה רק נקודה הפרש להפועל חולון. ג'ונסון ל3 בחוץ, ריבאונד בידיים של בני, ממהר, אונואקו בצד אחד, בצד השני כבר טוקוטו, אבל ההגנה החולונית מסתדרת יפה. איך הצ'יף לא מקבל את הכדור על ג'ונסון? מקרי ל3, היתרון תל אביבי. הירידה שלו להגנה עם השמחה הזאת ועם העידוד לדשון דאוסן, הוא מחליף לו בהגנה. מקרי רוצה להחזיר, מחזיר בשלשה, ג'ורדן מקרי. הורידו את היישומון החדש של ליגת ווינרסל.